sejas minha. Vi-te aqui por perto e sem ser discreto perguntei-te nome. Sorriste e sem hesitar pedi-te telefone. Subiste-me o eco, mas guardei segredo e falamos por horas. Luísa. טוב, לפני השיר היינו בענייני מרתון, עכשיו בואו נדבר על אולטרה מרתון, אולטרה סובב עמק, מתקיים בסוף השבוע, בעצם הזנקה מחר למי שרץ את המקצה הגדול יותר. שלום לאשמורת משאל. שלום, שלום, נעים. את עומדת לרוץ 200 קילומטר. כן. באולטרה. 200 קילומטר. זה מרחק בלתי נתפס. לא, מרחק משוגע. כן, האמת שאני גם ככה קשה לי לתפוס את המרחק האדיר הזה. אני מוזנקת מחר ואני ככה מאוד מאוד מתרגשת. פעם ראשונה שאת תרוצי מרחק כזה. מרחק כזה כן. רצתי כבר מרחק לא מבוטל, 144 קילומטרים. יחד עם זאת יש פער. כן. אבל כאילו במרחקים האלה זה כבר בקטנה להוסיף עוד 50 ומשהו קילומטר. בקטנה לא מרגישים כל מטר. זה רק עוד מרתון וקצת, כן? אבל כן, בהחלט יש תחושה במרחקים הארוכים האלה כבר, שבאמת אנחנו קצת מאבדים פרופורציות. רגע, אז שוב, זה הכל במסגרת סובב עמק, נכון? שיש שם כל מיני מקצים. סובב עמק בתמיכת נורס פייס. התחרות באמת הגדולה בארץ לריצות מהסוג הזה. עכשיו, אתם מוזנקים כבר מחר. כן, מחר. בלילה, נכון? 9 בערב, כן. מחר ב9 בערב, בכמה זמן את צופה לעבור את המרחק הזה של 200 קילומטר? אני משערת סביב ה-36 שעות, משהו כזה. אני מקווה שלא יותר מ-38. יש זמן מוגבל? כן, 40 שעות. זאת אומרת, אם את לא מגיעה תוך 40 שעות, למרות שאת עדיין רצה, זה נחשב כאילו סוגרים את העסק, נכון? לא סיימת. זה הקאט-אוף. זה נקרא קאט-אוף. למרות ש40 שעות זה זמן לא רע, כאילו זה זמן נכבד, זאת אומרת, רוב הסיכויים כן לסיים את זה. רגע, אז את רוצה לרוץ ב36 שעות, אולי אפילו פחות? אני לא יודעת, אני לא הגדרתי לעצמי איזשהו זמן מטרה, אני באמת חושבת שרק לצלוח את האתגר הזה, את המרחק הזה, זה כבר דבר בפני עצמו. אז זמן מטרה זה פחות כרגע הדגש. באיזה קצב את מתכננת לרוץ? זה קצב שהוא באמת, באנגלית זה ג'וגינג, זה ריצה ממש קלה, קצב... ברור, כי העניין פה הוא לא המהירות, אלא עצם הסיום, לסיים את הדבר הזה בחתיכה אחת, אבל עדיין... אנחנו גם משלבים הליכה, זאת אומרת, בניגוד למרתון, שראיתי שככה דיברתם על מרתון קודם, באולטרה מרתון גם יש קטעים של הליכה, במיוחד בקטעים הקשים של עליות, ובקטעים שכבר הגוף מאוד מאוד עייף בקילומטרים לקראת סיום. כן. איך בכלל התחלת? רגע, בת כמה את? 24 בנובמבר. אוקיי, שיהיה מזל טוב בנובמבר. איך נכנסת לתחום הזה? אז בגדול התחלתי לרוץ בתור נערה. ממש אני זוכרת שאפילו לרוץ 3 קילומטרים את הסיבוב ליד הבית קצת היה לי קשה, הייתי מתקשה. ובגיל 17 הכרתי בן אדם מאוד מיוחד, אילון בז'ה, שהוא מחלוצי האולטרות בישראל. זה הבן זוג של אמא שלי, והוא בעצם לקח אותי תחת חסותו וממש היה מעין מנטור עבורי. גם בתור מאמן וגם בתור מה שהוא לימד אותי לחיים מהריצה. ומשם התגלגלתי ל10 קילומטרים וחצאי מרתון, ויום אחד בגיל 19 הוא ככה ממש הפתיע אותי ואמר לי, שמורת, רשמתי אותך למרתון. איזה מרתון? ירושלים. לא סתם. עליות, ירידות. כן, לא פשוט שם. לא פשוט בכלל. הייתי בשוק, אמרתי לו, מה פתאום? אני לא מוכנה. אבל הוא ממש בטח בי, האמין בי, וככה אמר לי, את בידיים טובות, את מוכנה, וזה האתגר שלנו. אז מאז מרתון ירושלים עד היום, בכמה מרתונים הספקת להשתתף? אז 9 מרתונים, סך הכל. בחול גם משהו? לא, עדיין לא, אני מאוד רוצה לצאת לחול. אז כן, עשיתי את מרתון אילת, תל אביב, ירושלים, טבריה. סתם השיא שלך בריצת מרתון?
שיא, אין לי כל כך שיא, כי אף פעם לא רצתי מרתון לזמן כזה מוגדר, כמו שאמרתי לך מקודם, אבל 4 שעות ו-12 דקות. יפה מאוד. שזה בסדר. כן? בסדר. ואיך התכוננת לסובב עמק? למקצה הזה. בגדול, האמת שאני באיזושהי שנה של ככה תחרויות מאוד מאוד ארוכות. רצתי בדיוק לפני שנה את 100 בסובב. לאחר מכן באפריל רצתי 144, ועכשיו שוב עברה חצי שנה ואני כבר ב-200. זאת אומרת, בין לבין אני השתדלתי גם לנוח כדי שהגוף לא יקרוס ושלא יהיו פציעות חמורות. אבל אני משלבת בסופי שבוע ריצות ארוכות, ועם הקבוצות ריצה שלי אני גם רצה לא מעט, יש לי המון קבוצות ריצה. שאת מדריכה? כן, אני מאמנת. אז כן, אז זה חלק מהעיסוק שלי, זה בעצם לרוץ, בין היתר. בכלל בעצם, את לגמרי כל החיים שלך בספורט. כן, כן. אימא שלי באמת חינכה אותי טוב במובן הזה שהיא הקפידה לשלוח אותי מגיל צעיר לחוגי ספורט. הייתי מתעמלת קרקע ועשיתי עוד כל מיני ענפי ספורט אחרים. ודווקא בריצה מאוד מאוד נדבקתי ודבקתי. עכשיו, מבחינת שגרת היום-יום בעצם, איך מתחזקים? כי זה זה פול טיים ג'וב הסיפור הזה. האימונים והתזונה ומשטר ושינה וכל... זה ממש עבודה. בטח לקראת תחרות כל כך גדולה. נכון, נכון. זה ממש להיות כמו ספורטאי מקצועי. זאת אומרת, זה סדר גודל של מקצוענים כבר, המרחקים האלה. צריך להקפיד על תזונה. צריך לישון טוב. הרבה מרצי האולטרות הם טבעוניים. זה משהו שאת מהרהרת בו? אני חושבת, אני ספציפית לא טבעונית, אבל אני חושבת שזה יפה ומבורך. שאנשים דוגלים מעבר לעניין המוסרי, אבל בהקשר הספורטיבי יש גם הרבה מחקרים, וגם המציאות מראה שההתאוששות של הגוף טובה יותר כשאתה טבעוני, והגוף פחות ניזוק בגלל התזונה המיוחדת הזאת. סתם אולי... כן, אני פחות בקיאה בתחום. אוקיי. אני דווקא, האמת... שלא אוהבת יכעסו בשר? עליי, אבל אני בשבוע האחרון אוכלת המון בשר, כאילו המון חלבונים לגוף הקטן שלי. זה בסדר גמור. כמה ישנים בלילה? זה תמיד... וואו, האמת שאני מאוד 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 עסוקה, אני כל היום מתרוצצת, אז אם הייתי יכולה לבחור הייתי ישנה 9 שעות או מינימום 8, אבל זה יותר 6 שעות. 6? לצערי, שזה לא מספיק בכלל. לא. חברים, חבר, לא יודע מה, איך מסתדרים זה שאת רצה ורצה ורצה כל היום ואת קמה בבוקר ורצה וחוזרת בלילה ורצה? כן, האמת שמפרגנים סך הכל. בגלל זה גם פתחתי קבוצת ריצה בתל אביב לחברים, ככה לאחד את כולם ולתת זמן איכות ביחד. מוצאים ככה את הדרכים להתגמש לכל משהו שהוא כבר... קיצוני או גדול, אז יש מחירים, אבל אני משתדלת לצמצם אותם ככל האפשר. מישהו ירוץ איתך את הריצה הזאת? כן, האמת שבנושא של 144 קילומטרים רציתי אדם מדהים ומיוחד, גילה גדיש, ונרשמנו יחד גם ל-200, מין סגירת מעגל, אז אני מאוד מקווה שנתחיל ביחד ונרוץ לא מעט. שיהיה המון בהצלחה. בואו